מורים רוחניים שלי, קדמונים מאוד. לא הבנתי, תגדירי, את כרגע רוצה שנגיד לך איזה מזל אני כדי לא לאבד את הקשר. אני אמרתי לך איזה מזל. את רוצה, יש לי שאלה, אני רוצה לשאול שאלה. אני רוצה לשאול שאלה. אני רוצה לשאול שאלה. את רוצה לגלות שאת אלוהים? לא. אני רוצה רק לגלות דבר אחד. אחדות. את רוצה לגלות אחדות? אז אני אגלה לך אחדות. חכי. אז הנה אנחנו עושים את זה. אז הנה אנחנו עושים את זה, תקשיבי. לא, אתה מבינת לי. אז אני כאן לא באחדות. זה מה יש. אתה מתנגד. לא חייב על זה. לא, אני אמרתי אני אענה לך בתנאי. אמרתי בתנאי שתסבירי לי למה את רוצה. אתה מספיק במה שאני אומרת. גם אני יכולה להמציא לך דברים. אבל עוד לא הבנתי. למה את רוצה לדעת איזה מזל? אז אני רוצה לדעת איזה מזל אתה. כי? כי אני למדתי אסטרולוגיה אצל המורה הטובה ביותר, נסעתי על ארצות הברית. ואז? וכבר נידח לפגוש אותה. ואני עד עכשיו, יותר מ-30 שנה, היא הוכיחה... שכל מה תחזית. שכל מזל ומזל שהיא דיברה עליו, הוא קיבל... אבל למה זה מעניין אותך? מה את רוצה? אני רוצה... לבדוק אם היא צודקת או לא? לא, לבדוק עם ה... להראות שהיא צודקת. עם הידע, עם הידע... אם הוא צודק או לא? לא שגוי, בדיוק. יפה, אוקיי. אז רגע, בוא, אז רגע, שנייה. אז יש לך מידע... יש לי מידע. שנייה, רגע, שנייה, בוא נגדיר. יש לך מידע... לא, אני רוצה להגיד שלמות שכבר מראש הדעת שהוא... רגע, עזבי, מה אכפת לי עכשיו? לא, מה אכפת לי? שנייה. לא נשתתם רק על ידי המזל. יש לך בראש מידע שאת רוצה לבדוק האם הוא נכון במקרה הספציפי שלי. כן. יפה, זה הסיבה. כן. יפה, אז עכשיו אני שואל, למה את רוצה לבדוק אם המידע הזה נכון או לא? כי אף אחד מהחדר לא... בראש את הבנת השאלה שלי? הבנתי את השאלה. למה חשוב לך לבדוק אם המידע נכון או לא? מה אכפת לך? מה אכפת לך אם הוא נכון או לא? אני מעביר לי את השיעורים. אז אני כבר... למה את רוצה לדעת ממה אני כבר אם אתה אמין או לא אמין? ולמה חשוב לך לדעת אם אני אמין או לא אמין? אז סליחה, אני הייתי שואלת את השאלה הרבה יותר. אני בעצם רוצה לשאול... למה בהתחלה החלטת... אני קראתי לה את המאמר שלך... רגע, אני בעצם מחדד לך את השאלה שלי. אני בעצם מחדד לך את השאלה שלי. השאלה שלי, מה שאני מנסה להוציא ממך או להביא אותך להסתכל, זה למה בכלל יש לי רצונות. מבינה? זה לא רצונות. טוב, אז אני אסביר לה, לבת שלך, בסדר? תקשיבי שנייה. זכור בטבע. יש לה רצון ממני משהו, בסדר? זה לבוש של מהות. כן. יש ישות, שנייה, יש ישות. יש לה רצון. יש ישות שיש לה רצון, שהרצון הזה מלובש כרגע בצורה של לדעת איזה מזל אליעד. הרצון הזה יכול להיות מלובש בצורה של לאכול, מלובש בצורה של לזוז, מלובש בצורה של לבוש. אתן לך דוגמה כזו פשוטה, זה כמו שלום, איך קוראים לך? אותו דבר. לא משנה, בסדר. תגיד למי שואל איזה מזל אתה, זה כמו להגיד, היי, איך קוראים לך? לא, זה לא משנה. מאיפה באת וכולי. זה לא משנה. את לא מבינה את הנקודה. אני מנסה להסביר לך משהו מסוים. אני מנסה להסביר לך משהו. אני... רוצה לגרום לה להבין שיהיה אלוהים. לגרום לה להבין שהכל טוב, שיהיה לה הכי טוב בחיים, בסדר? אני רוצה שיהיה לה הכי טוב בחיים. עכשיו, כדי לגרום לה שיהיה לה הכי טוב בחיים, אני צריך לגרום לה לראות שיהיה אלוהים. עכשיו, היא אומרת, איך תראה לי שאני אלוהים? אני לא אלוהים, אני לא מרגישה, הנה, אני לא יכולה להזיז את הקיר שמאלה. נכון? לא אלוהים, הנה. קיר זוז, לא זז, לא אלוהים, נכון? היא לא חובה שאלוהים. עכשיו, אומרת, שכנע אותי שאני אלוהים. עכשיו, אם אני אגיד לה, הנה אלוהים, זה לא יעזור. אני רוצה שהיא תסתכל פנימה לתוכה ותראה את אלוהים. שהיא אומר, וואלה, אני אלוהים. אוקיי? עכשיו, איך אני עושה את זה? באמצעות שאני גורם לה להתבונן אל תוכה על מה שהיא עושה. מה הכוונה? כי היא שואלת אותי שאלה, איזה מזל אני, אוקיי? זה לבוש של רצון. יש לה רצון שמלובש... בצורה של לדעת מה המזל של אליעד. באותה מידה הרצון הזה יכול להיות מלובש באיך קוראים לך. באותה מידה הרצון הזה יכול להיות מלובש באיזה כתובת ההרצאה. נכון. אני רוצה שהייתי תתבונן, גם אם הייתה שואלת אותי איזה יום היום, גם אם הייתי עושה את התחקיר הזה, לא משנה. אני רוצה שתתבונני פנימה לתוכך, למה יש לי רצון? מה גורם לכך שכרגע יהיה לי רצון? א' כל, במילה רצון יש כבר חוסר. נכון. מעמיד את אלוהים בחוסר?
חכי, עכשיו עברת נושא. לא, אנחנו לא רוצים. זאת לא נושא. לא, תקשיבי, את קופצת קדימה. לי אין רצון, לי יש פשוט מאוד. את תודעה. יש רצון. את תודעה, את כרגע תודעה. אני רוצה להסביר לך. זה בכלל לא מדובר ברצון, כי גם לא בבחירה. זה מדובר בחוויה של הרגע הזה. למה? למה היא קיימת? זה ההבנה שתהיה מושלמת. השאלה הזאת הייתה אופציונלית. מהרגע שבאתי לפה, כל הדרך. את חייבת להבין משהו. זה לא באמת אכפת לי איזה מזל אני, וזה לא אסיר. השאלות שאני שואל אותך זה לא סתם. הם יעידו לך שזה לא סתם. יש פה מהות בשאלה. אני רוצה... מהות. בטח שיש מהות. אני רוצה שתנסי להסתכל לתוכך. גם אם עכשיו היית נגיד שותה מים, הייתי שואל אותך למה את רוצה לשתות מים? כי אני רוצה להיות בריאה. למה אני רוצה להיות בריאה? כי אני לא רוצה לחיות. למה אני רוצה לחיות? אני הייתי שואל אותך את זה. אין לי חיים. רגע, אתה אומר שיש... אני מבטיח לך. אתה אומר בעצם כאילו שיש אלוהים, רק טוב. וזה אני אלוהים. לא, לא את הזאת. שאת עושה ככה, זה לא יכול להיות את. כי זה מה, שם זה לא אלוהים. אוקיי, זה מה... זה את, זה. נגיד שהכי גדול זה זה, אז זה את אלוהים. בסדר, זה את. אז יש לי שאלה. כן. חפשי הכי גדול. אם אני רוצה את הטוב... כאלוהים. לא, אלוהים לא רוצה את הטוב, הוא טוב לו. אלוהים גורם לעצמו להיות בתוך הגוף שלך ולחשוב שרע לו. מה זאת אומרת? זה קצת מורכב, ברור, אבל עוד פעם. אלוהים... למשל, איך אני שואלת את עצמי כבר? את כאלוהים לא רוצה שיהיה לך טוב, כי אם הייתי אלוהים... אני שואלת את עצמי שאלה הרבה זמן. כן. איך זה שאני כל כך רוצה לעשות את הטוב, אך עושה את הרע? למשל. בואי נעצור פה, לא צריך. תקופה לזה, אני נורא רוצה להיות רזה, נורא. ופתאום אחרי שתי דקות, איך בא לי לחוק? את רוצה להקשיב. אבל רגע, לפני שנייה אמרתי שאני רוצה להיות רזה, כאילו. איך ייתכן שפתאום בא לי, ולא רק בא לי, אלא להתכנס לחנות, ואני אוכל את העוגה הזאת, כאילו. איך זה בדיוק? כאילו, אז פתאום אני קולט, רגע, אז יש פה שניים. זה לא בדיוק אחד. את רוצה להתקדם. את רוצה להתקדם. את רוצה להתקדם. את רוצה להתקדם. את רוצה להתקדם או רוצה להסתבך עם הבעיה? לא, ברור. לא, זה לא ברור. כי אני כבר לפני דקה אמרתי לך, בואי אני אתן לך את התשובה ואת אפשר לספר את הסיפור של הבעיה. אם באמת היית רוצה את הפתרון, כן, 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 מה הפתרון? לא, אבל היה לך חשוב לספר שיש בעיה. כי אלוהים לא כל כך רוצה שיהיה לו טוב, הוא גם רוצה שיהיה קצת בעיות, תבינה? אבל אם בא לך, בוא נפתור את הבעיה, בוא נפתור אותו, אוקיי? את מתארת התנהגות, אני רוצה לרזות ואני אוכלת, בסדר? זה בדיוק מה ששאלתי אותה, אני שואל אותך. שאת עכשיו אוכלת, מה גורם לך לרצות לאכול? שאלה טובה מאוד. ברור שאתה שאלה טובה מאוד. התענוג עצמו. כן, את רוצה תענוג. כן, את משרתת את התענוג. הסיבה זה שאת רוצה תענוג, והתוצאה שזה הרצון לתענוג מלובש ברצון לאכול עוגה, נכון? לא, סיבה ותוצאה. הרצון לאכול עוגה הוא תוצאה של הרצון לתענוג, נכון? סיבה, תוצאה. כן. לא מוכר. אבל הרצון הפנימי שלי, כאילו יש עוד רצון. רגע, תעצרי, לא, טוב, לפני כן. כן. בסדר, יש גם רצון לתענוג אם אני אהיה רזה. יש הרבה רצון, יש הרבה לבושים. אבל בסוף יש רצון לתענוג. שהוא פעם אחת בא לידי ביטוי בעוגה, פעם אחת הוא בא לידי ביטוי בלא לאכול עוגה. ואז מתחיל להסתבך, נכון? עכשיו, אני שואל אותך שאלה. למה את רוצה תענוג? למה, כאילו, מאיפה בכלל, מה בכלל גורם לך לקום בבוקר ולהגיד אני רוצה לשאול עוד משהו? זה צורך למילוי. למה יש לך את הצורך למילוי? כנראה שיש לך חוסר. למה יש לך חוסר? כי יש לך רצון לשנות. לא, את מבינה שהכל מתחיל? אם את לא תדעי למה יש לך חוסר... שאלה טובה. אם את לא תדעי למה יש לך חוסר, אז את בעצם לא מבינה מה מכה אותך. כי אם הכל מונע מחוסר, שיוצר רצונות ודחפים ורצון לתענוג ודיכאונות וסיפורים, אז הוא מלובש גם ברצון לאכול וגם ברצון להיות יפה, וזה מתנגש. וכל כך תבין לי מאיפה בכלל יש לי חוסר. אולי תגלי שאין לך חוסר. ואז בכלל קיבלת פטור מהכל. אז אני שואל, גם אם היינו רצים איתך, גם בסוף היינו מגיעים כי יש לי חוסר של ידיעה בחוויה, אבל... היינו מגיעים למקום אחר, לא משנה. אני יודע לך פשוט, אני לא מבטא. לא, אני פתוחה לשאול. את מתבוננת פנימה, צדף, אני רוצה להבין מאיפה... בסדר, לא משנה. גם אני, אבל הרושם שאתה... אני מוכן לדבר איתך עד מחר בבוקר, רצוף, אבל בואי תזרמי איתי, אל תברכי לי באמצע בשיח. אם זה... אל תגידי שזה שאלות בנה. עכשיו הזמן הזה אני מדברתי לעצמי,
לא, כי את באמצע מתייאש, את אומרת, עזוב, זה שאלות לא לגיטימיות. כל שאלה היא לגיטימית, נכון? אז אני עוד פעם. רגע, שנייה, שנייה, ועד בינתיים תנסי להתבונן. אני בדיוק חשבתי על זה. למה אני מרגישה חוסר? מה כל כך רב לא שנייה, לדבר איתה? אני מרגישה גם שאני לא הזמנתי את החוסר הזה. זה אותו שאלה בעצם, זה לשאול מאיפה בא החוסר. זה בעצם אותו שאלה. מבעל כוח, מצב בעל כוח. זה בעצם אותו שאלה. כאילו כמו סוג של... זה בעצם אותו שאלה. מילה בסע, אונס? כן, משהו מפריח אותם להגיד חוסר. בדיוק, סוג של אונס כזה לעצמי. תראי, אנחנו רוצים למצוא... אנחנו רוצים למצוא... באמת, אני לא צוחקת, אני אונסת עצמי, כאילו, בגדול. תקשיבי, אנחנו רוצים למצוא את האחראי ולהניש אותו. עכשיו צריך למצוא אותו. אני למדתי עליו בקבלה, מי? אני לא יודעת פה מה אני... בקבלה, בעצמך, בשכל שלך. עכשיו לכי לשדה, תמחקי את הקבלה, תמחקי את הקוון, תמחקי הכל, שבי עם עצמך, מאיפה בא לי החוסר? מה כמו הקבלה הסיפורים? תסתכלי לתוכך, מאיפה אני בוחרת את זה, לא בוחרת את זה, אני זה אני, אני זה עצמי. מה זה יעזור לי מה אני יודע? אני מבטיח לך שאם תדעי מאיפה בא הרצון שלך, הכל יסתדר לך, לא יכול לחסר שום דבר בעולם. לא. למרות שאת חובה חסר. לא. אבל לא, כי בסוף הרצון זה חסר. לא, לא. זה לא, את לא, אצלך את מושלמת. לא, לא, אני לא אמרתי. אתה, אני באתי, באיזה שפה עכשיו דבר? היברו, היברו. אוקיי. אז אני אומרת לה ואני חוזר. ואני עדיין, אני לא מתייאש. טוב שכך. אני תייאש אחריו. לא, אני תלה דווקא. גם התלה לא מתייאש, הוא לא מתייאש לחפש עשב. לא, תלה זה אומר שהוא הראשון בגלגל המזלות. זה אומר... שהוא באמת צריך להיות אדם שלא חוזר בידיים ריקות הביתה, בשום פנים פה, לא יקבל את זה. אני באתי לפה, אני אומר, אני באתי לפה עם ידיים ריקות. גם לחזור בידיים ריקות, זה עונש. אתה לא באתי ידיים ריקות. לא משנה, נו, לא משנה, נו, בוא נזרום, בוא נזרום, זה הכל הגדרות, מה זה, הכל הגדרות. בגלל זה, שאני כן באתי ידיים ריקות, אם יש לי שאלה, אז תזרמי איתו. לא, אני... לא, אל תזרמי איתי. אמא שלא הולכת עם העדר. לא, היא עצמאית. היא התלה שלא הולכת עם העדר. היא עצמאית. אני עצמאית. אני מתאפסת למעלה ולא משנה לי. מה זה למעלה? בוא נתקדם. כן. השאלה שלי היא באה רק לעזור לי, לאף אחד אחר. זה אישי. זה אני. איזה שאלה שלך? איזה מזל אתה. זה לא אומר שאני מתכוונת אליך. אני מתכוונת... בשביל עצמך. אליי. ברור, ברור. איני אני חולקת את הערב הזה. זה הכל. נכון, ואני שואל אותך. נכון, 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 נכון. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. בואי נגיד שהייתי אומר לך, שאני חייב להסביר לך. את אומרת, אני רוצה לדעת אם אני חולקת את הערב הזה. זאת אומרת שיכול להיות שזה מישהו טוב ומישהו לא טוב, נכון? לא. מישהו פה, יכול להיות כל מיני סוגים. לא. אתה יודע איזה מזל אני? אני מזל שטן. שנייה, חכי, מה את לחוצה? חכי, עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. אם היית יודעת שאת יושבת ליד השטן וחוזרת בעצמו, היית מרגישה בנוח? לא, נכון? אני רוצה לשחרר אותך מזה. אני רוצה... לא, רגע, בחוץ, בחוץ. רגע, חכי, שנייה, בחוץ. סליחה. אני רוצה להביא אותך למצב שיהיה לך כל כך טוב מבפנים, שגם אם תשבי מול השטן, לא תהני באמת. אני באמת מדבר ברצינות, אני לא צוחק. אני רוצה לשחרר אותך שזה אפשרי. לא משנה, אז מלאך המוות, נו. ומי את מפחדת? אני לא מפחדת. משום דבר. אני אהיה גמור, אני... אוקיי, אוקיי, נכון שאת מאוד רוצה לדעת איזה מזל אני? את רצית לדעת, נכון? אתה מפרש את זה כרצון, אני מפרש את זה כי... צורך. פאזל, שבנת שיהיה שלם, השאלה הזאת היא חתיכה חסרה. אם אתה... אני רוצה להביא אותך למצב שיהיה לך טוב מבפנים בכל מצב. ואני אומר לך גם איך זה יקרה. אם את לא תפחדי להסתכל פנימה ולשאול את עצמך מאיפה בא לי... הרצון לדעת למה אם המורה שלי צודקת או לא, ולמה... אני אתן לך דוגמה, מתי את מרגישה יותר כיף בחיים? כשאת בטוחה בעצמך או כשאת לא בטוחה בעצמך? כשאת בטוחה בעצמך, נכון? לא. לא? כשאת לא בטוחה בעצמך? כשאני בטוחה בעצמי זה אומר שעשיתי טעות אדירה.
כשאני... את יודעת למה אני לא אומר לך איזה מזל אני? כי אני רוצה שלא תהיה בטוחה בעצמך. איך? כי אני רוצה שלא תהיה בטוחה בעצמך. לא, זה לא קשור לך. לא, לכן אני לא אומר לך. כל מה שאני טוען... אני מנסה... אם אתה אומר, אתה רוצה שאני מפסידה? אני לא יודע, את רצית. בסדר, בסדר. זה לא מפסידה, זה פשוט מאוד... אני אשואל אותך שאלה בסיסית, למה יש לך רצונות? באת לי פה היום? למה באת לי פה היום? זו שאלה הכי יפה שאני שואל, קטנת לשאול. אני רציתי לפגוש את התירוץ. למה? את התירוץ. למה רצית? כן, אני... תעני לי למה שאני שואל, למה רצית? לא, לא, לא. בגלל שזה... אני הולכת בחיים שלי, פתחתי דף חדש, הבנתי שאני אגיד תמיד את האמת, גם אם זה יוביל למותי. כי רק האמת היא הדבר היחידי שקיימת, השקר זה אשליה. אז לכן אני אומרת את האמת, כי כשקראתי באינטרנט, התירוף אצלי לא מתפרש כמו אדם שמתפשט ארון פרז ברחוב. התירוף אצלי מתפרש בדברים ש... ש... כאילו... בצורת החשיבה, לא, תפיסה. משהו לא ברור ולא מובן. אבל למה באת לפה דבר? אני יודעת שדבר לא ברור ולא מובן, זה חושב. שחוזר לאותו אדם ש... שמאפשר את הצחת הזה, זה הכל. אנחנו נמשיך, יאללה. אתה רצית לשאול משהו. לא, אתה רצית משהו לשאול, נכון? לא, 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 אתה. דבר, דבר, אתה. כל מה שאני טוען, תקשיבי, בואי נסכם לך, תקשיבי שנייה. כל מה שאני טוען זה טיעון בסיסי. אם יום אחד תרצי להרגיש טוב, שבי עם עצמך, תשאלי את עצמך למה אני מרגישה רע, מבטיח לך שאם תביני, תרגיש טוב. ממש פשוט. אני מסכימה איתך, שאם אני אבין, תהיה הקלה. לא הקלה, מבטיח לך שתרגישי הכי טוב בעולם, אם רק תביני למה רע לך. אני אתן לך דוגמה, את נגיד לא יודעת מה את רוצה, את גם רוצה, דוגמה, את גם רוצה לרזות ואת גם רוצה לאכול, נכון? עכשיו, רע לך בגלל שיש לך קונפליקט בתוך הרגשות. אני לדוגמה, כשיש לי קונפליקט בתוך הרגשות, זה משמח אותי. למה זה משמח אותי? כי זה יותר מעניין. כי אם אני יודע מראש מה אני רוצה לעשות, זה לא מעניין. אני אומר, או, עכשיו יש לי ספק, זה יותר כיף. עכשיו, את נגיד חובה את הקונפליקט בין הרגשות שלך כדבר רע. את לא חווה אותו כדבר טוב, את אומרת, מה, אני לא מסוגל לקבל החלטה? אני שמח שיש לי ספק. אני שמח שאני לא מסוגל לקבל החלטה. אני שמח שאני עושה הפוך ממה שאני מתכנן, כי זה יותר מעניין אותי. את יכולה לחוות את המציאות כמוני, ואת לא חווה כמוני. שאלה היא למה? מה כל כך רע לך בזה שאת רוצה לעשות משהו אחד ועושה משהו אחר? מה רע לך בזה? מה רע לך בזה שרע לך? מה רע לך בזה שאת רוצה לעשות משהו ואת לא מצליחה? מה רע לך בזה? זה יותר כיף, יותר מעניין, אם כל מה שתרצי עליך זה שעמם אותך, אז הנה יש דברים שאת רוצה ואין לך, ואת יכולה לרצות אותם. את יכולה להסתכל על זה גם כיוון אחר. את עכשיו נמצאת בסוג של מלחמה, אני חייבת לעשות ככה, ויש לי באמצע אויבים שמפרים לי להשיג את מה שאני רוצה. נגיד, אני רוצה בשוויץ, אני רוצה נגיד להיות רזה, והרצונות האלה מפריעים לי, נכון? הם עומדים בדרכך, בינך לבין המסרה. זה דחפים. אז זה אותו דבר, אל תחליפי מילים. דחפים, תשוקות, רצונות, לא משנה, זה שמות בסך הכל. אותו דברים שמפריעים לך, נכון? כן. עכשיו, ואת לא נהנית מזה שהם מפריעים לך. היית אומרת, הלוואי, אם רק היית יכולה לעשות ככה שלא יפריעו לי, יותר טוב, נכון? נכון. אני, אם הייתי יד, הייתי רוצה את הבעות שלך. למה? אומר, הלוואי שיפריעו לי. אני אומר לך, הלוואי שיפריעו לי, כי אם הכל זה קל ואני ככה אשיג, זה כבר לא מעניין אותי. זה אומר, הלוואי שיהיה משהו שיפריע לי. אני, כשאני רוצה משהו ואני לא מצליח להשיג אותו, אני מאוד שמח. אני מחפש מה מכל הדברים אני לא יכול לעשות, ואותו אני מחפש לעשות. מה הכי קשה ואותו אני עושה, כי זה הכי כיף. ואתה מצליח. לא, אני שמח שאני לא מצליח. כי אני יודע שאני יכול להצליח, אבל אם אני אצליח זה כבר לא מעניין, אז אני שמח שאני לא מצליח. אומר, איזה כיף לי שאני לא מצליח. רגע, אתה מוכר ולא מצליח? אתה יכול לפחול גם בזה וגם בזה? כן, כן. אני לא. אז אני למד אותך איך כן. רגע, אני רוצה, מה שאני טוען בעצם, הבעיה היא, לא, את תיארת סיטואציה, אני רוצה לרזות, אני רואה את האוכל, יש בתוכי קונפליקט ולחץ וכעס ובלגן, נכון? זה מה שקורה בפועל, אפילו היית צריכה לספר את זה. אני רוצה להיות בריאה. ואת מרגישה שמישהו אונס לך את הרצון, שהוא מכריח אותך להגיש חסר. זה הכוח נוסף. אני שמח מזה. נגדי, פועל נגדי. אני חווה את המציאות, אני יש מציאות בדיוק כמוך, גם אני יכול לספר לך שיש משהו שאני רוצה, נגיד, רציתי שהיא תבין אותי והיא לא הבינה אותי, ואני מדוכדך, כי אני לא יודע אם להסביר לה, לא להסביר. אני יכול עכשיו לספר לך סיפור, גם לי יש דוגמאות כמו שלך, לכל אחד. אני רציתי לא לאכול, ופתאום הייתי צריך לאכול, לאכול פה כמה דקות, צריך עוד פעם לאכול עוד פעם. בסדר?
אבל אני, אבל לי זה בסדר. אני לא סובל מזה. כי אני חווה... אבל יש לי שאלה, כשאדם, למשל, אם נפגע מזה, ממעשים קושיים... של עצמו? נגיד שהוא באמת בהתחלה, יש כיף, יש תענוגות, הכל. גן עדן, כמו שאומרים. אבל מתי זה מפסיק להיות גן עדן? כשאדם מתחיל לסבול, כשמתחילים לבוא על הביסורים. מה לדוגמה? אז הוא אומר רגע... מה לדוגמה, תתקדמי, מה לדוגמה? על הכאב, אתה מתחיל להגיד, סטוב, כאילו, מה קורה פה? אז מתחיל גם השאלות דרך אגב. כי עד עכשיו, תראה, מה הכוונה? זה מתחיל בהתחלה בפן, ואחר כך פן and problems, ועכשיו problems. מה רע בכאב? מה זה מה רע בכאב? תעני לי מה שאני שואל. למה? כי את לא רוצה אותו. למה את לא רוצה אותו? מה זה לא שאני רוצה אותו? מה פתאום מפריע? למה? למה? רגע, מפריע לך למה? לתפקוד. אז מה? אז לא תתפקדי. סליחה, החיים, החיים זה לא בנוי כמו שאתה אומר. אולי זה בנוי, את לא יודעת. לא. אולי כן. החיים. אולי כן. אני לא הולכת על אולי. אז ודאי, אז אני אגלה לך סוד, כל מה שאומרת זה הפוך, אני צודק, מה שאומרת לא נכון. אני נותן לך את הקרדיט שאולי את טועה. אני מוכן לעשות את זה, אני מוכן לכאב, אבל אוקיי. אני מוכן לעשות את זה. את יודעת מה הבעיה בכאב? אני מוכן עכשיו לקשב. את יודעת למה לך יש אינטרס שלא יחב לי? אני לא צריכה להגיד, אני קושבת. ראיתי את זה, זה סרט. אני חוץ לי. חוץ לי גוי. הוא אמר, לא מזיז, לא, עשו לו מבחן ו... לא, אני... הוא לא בדיוק עמד פה. תוך שתי שניות אמר, סליחה, הוא חתם שהוא ממוצאו של הקוף. קומר, שתבין. קודם כל שתבין. מה זה רע בכיף? כשאתה לא מתנסה ואתה צודק, הוא לא רע. תקשיבי, תקשיבי. לא, לא, רגע, מה אתה צריך? מה אתה צריך? להיות בשבי בסוריה, ברגע זה... עברתי מחלות קשות. קודם כל שתדעי שלך יש אינטרס. ושנייה אחת שלהם, סליחה שאני אומרת ככה, שנייה אחת של מה שאני עברתי ואתה היית חווה, אתה כבר לא היית מדברת, אז אני צוחקת, כאילו. אולי אתה צודק, זה באמת לגבי תפיסה. את יודעת למה יש לך, הנה, אני אתן לך את התשובה, את יודעת למה יש לך. שכמו אבי עקיבא ששחקו אותו במסמרים, הוא יכול לעמוד בזה. אני לא יכולה לעמוד מול כאב. באמת, אולי אתה יכול לעמוד, אתה צודק. אבל אני יודעת שאני לא יכולה. מה רע בזה? רק שזה... את רוצה לדעת למה יש לך תחושת חסר? את רוצה לדעת למה יש לך קונפליקטים עם האכילה? למה לא? את רוצה לדעת למה? ברור. רק מסיבה אחת. כי את משקרת את עצמך. מה זאת אומרת? את אומרת על דברים שאת לא בטוחה בהם, שאת בטוחה בהם. כמו לדוגמה עכשיו. את כל כך משקרת שאת רואה, שאת כאילו לוקחת את האמת, הופכת אותה והבטוחה שזה האמת. איפה לדוגמה? שנייה. אני חדד את ההגדרה. את לא בטוחה, ואת משחקת אותה שאת בטוחה. כמו עכשיו, אם אתה היית חווה את מה שאני חוויתי, לא היית מדבר ככה, נכון? את בטוחה בזה? אם לא נוריד לך את הצוואר עכשיו? לא. לא, אז את לא בטוחה. אז למה שיחקת אותה שאת בטוחה? אז למה? רגע, תעצרי. אז זאת אומרת שלא היית אמת, לא היית בדרגת אמת עליונה.